זמן כנסת, ברוכים הבאים, תודה שהצטרפתם. אנחנו כאן עד השעה 5, עם כל העניינים שעל סדר היום. כרגע ישיבת הממשלה מתנהלת. אפשר להגיד גם עימותים בין השרים לבין היועץ המשפטי לממשלה. אנחנו תכף נרחיב בעניין. המשלחת שיוצאת ערב לוושינגטון, ראש הממשלה עומד בראשה, ייפגש עם הנשיא טראמפ ויחתום על ההסכם ההיסטורי. שלום לחנן עמיור, עורך אתר ביקורת התקשורת פרספקטיבה. שלום יערה. מה נשמע? בסדר גמור. אתה רוצה שנתחיל עם מה שקורה בישיבת הממשלה? שים לב, עדכון מהשעה האחרונה. דיווח של יניר קוזין וירון אברהם. ויכוח על ההפגנות ככה, בישיבת הממשלה. אוחנה אומר, השר אוחנה, התקהלות זו התקהלות, אם אסור, אז להכל, כולל הפגנות. ניסנקורן, ממשלה לא יכולה למנוע מחאה נגדה, צריך למצוא מתווה לקיום ההפגנות בצורה הגיונית. גם זה אומר, יש זכות לתפילה וזה כמו הזכות להפגנה. כפי שמקבילים את התפילות, צריך להגביל גם את ההפגנות. מנדלבליט, היועץ המשפטי מנדלבליט, צריך לשמור על ההפגנות שהמשטרה תחליט. אומר לו אמסלם, השר אמסלם צורח על היועמ"ש, זה לפי הדיווח שלהם. כך אחריות, היועץ המשפטי, אי אפשר למנוע הפגנות, זה לא עניין של כמות, אלא של איכות. אמסלם, כך אחריות על המחלה, אמון הציבור נפגע בגלל ההפגנות. נו, ואיך זה ייראה הערב בחדשות ב-8? אפשר לנחש כבר. כן. שאמיר אוחנה, כרגיל, ילוגלג, כן, על ידיהם. ועוד פעם הם יחזרו לעניין הזה, שההפגנות זה זכות יסוד, שאסור בשום אופן לפגוע בה, בוודאי עכשיו, כשאנחנו אותו... לאורך כל המשבר הזה, הם רק, יש להם אינטרס ממש מובהק לתקשורת, ללבות את האווירה של הכאוס, ואת הדרמה הזאת, גם במחיר של אישור ההפגנות האלו, על אף שזה ברור באופן שכל ילד מבין שזה מסוכן לא פחות תקשיב, מכל הדברים אחרים שנאסרים. מה לא מסתדר לי? עם כל הריבים האלה של השרים, אני מניחה שלא ראיתי התייחסות של ראש הממשלה בתוך הסוג של הדלפה הזאת שקיבלו ירום אברהם ויניר קוזין. עם כל העניין הזה, אני שואלת, מה זה בכלל ויכוח? יש פה ממשלה, תקבלו החלטה. נגמר הסיפור, אתם לא עובדים אצל היועץ המשפטי, אתם לא, אתם מחליטים, יש יועץ, כי ההגדרה הוא יועץ, אני מסתכל על זה מהצד של התקשורת. התקשורת אמורה להציף את הבעיה האמיתית. מה הבעיה האמיתית? הבעיה האמיתית שאין פה אפשרות בכלל להחליט, כי יש פה שיתוק פנימי של כחול לבן שמשתקים את הליכוד ולהפך, ואת הלימבו הזה חייבים לפרוץ. אבל התקשורת לא רוצה שיפרץ הלימבו הזה, בגלל שהאינטרס שלו הוא בדיוק הפוך. שישאר הבלגן, שתישאר המאומה הזאת, שאנשים ימאס להם, שנשקע עוד יותר בתוך הבלגן הזה, בשביל שבסופו של דבר גם במחיר של, מחיר עצום בחיי אדם ובפרנסה של אנשים, הם ישיגו את התוצאה שלהם. והתוצאה שהתקשורת מעוניינת בה, זה המשך הכאוס הזה עד הקריסה. טוב, יש לנו את הציוד של השר דרי. דברים שאומר היום, אתמול הוא אומר, היום הוא פרסם את זה, השר דרי, על שזה ממש, מי שלא מקיים את ההנחיות, זה ממש רצח. תכף נראה את הדברים שהוא כותב. ראיתי את זה. ואתה יודע, השר דרי אומר את הדברים הללו, פשוט אומר לציבור שלו, אם לא תקיימו, זה כמו רצח. לעומת זאת, וריאנתי פה בשבוע שעבר את חברת הכנסת מרב מיכאלי, אמרתי לה, מחאות, 10,000 איש במחאות, או 10,000 איש בתפילה בכותל. כן. היא אומרת לי, את המשפט העלמותי, זה לא, זה אותו, לא דבר. אותו דבר. ככה נאמר, זה לא אותו דבר. תקשיבי, אני עוד זוכר בהתחלה, אחרי שיצאנו מהגל הראשון, ואמרו שיש לנו אנשים, נפתלי בנט אמר, העם מת, פרנסה, אנשים מאבדים את הפרנסה, בסוף לא יהיה פה מה להציל, חייבים לפתוח את הסגר. והיה לחץ עצום, לחץ תקשורתי עצום על הממשלה, לפתוח את כל ההגבלות, לפתוח בתי עסק, וכל התחומים שהם באינטרס של הברנג'ה, של התקשורת, שזה חדרי כושר. את זוכרת את הסגה לחדרי כושר? כן. שזה כן, מסעדות. אבל כן. שזה מעודני, כל הדברים שהם רצו, שהם בכלל לא, אין שאלה שהם לא פחות מדביקים, לפחות לא פחות מדביקים מרחבת הכותל, למשל בסליחות, הם דרשו בכל הכוח לפתוח. ועכשיו אנחנו בתוך גל שני. אגב, את שמה לב מה קורה באירופה? אותו דבר, אותו גל שני, רק לא מדברים על זה. אירופה, דיברתי עם, ראיינתי את דוקטור לימור סמינן דרש, שהיום מלווה, היא יועצת ראש הממשלה בעניין הקורונה, היא אומרת, אירופה חודש לפנינו, כלומר
אנחנו פתחנו לפניהם, הם עדיין, רק הם יוצאים עכשיו מהגל הראשון, עוד חודש הם יהיו במקום שלנו. ראיתי היום כותרת בחדשות ב-N12, ישראל המקום היחיד בעולם עם סגר שני. נכון, כי אנחנו יצאנו ראשונים נכון, מהסגר. נכון. אבל בעניין הזה, תראה, דוקטור יפעת שאשא ביטון מתראיינת, ראיתי אותה בכל מיני ראיונות במהלך סוף השבוע, בזכיחות שאין לתאר, והיא אומרת, עשינו החלטות נכונות, הם גם עכשיו לא כולם בעד סגר, כלומר, יש המון דעות, גם בתוך זה שהם נגד סגר, שסגר זה קטסטרופה, תכף נתייחס גם לציטוטים, אבל אתה יודע, אתה יושב עם חברי כנסת, גם מישראל ביתנו, שאומרים, לא צריך לקיים את הנחיות הממשלה, זה עכשיו, הציבור, זה מאוד מפחיד, אבל הציבור איבד כל עניין, כל אחד עושה כאוות נפשו, ואתה רואה את זה בשטח. אפשר להבין אותם, אפשר להבין את הציבור. אני אגיד לך מה מייאש אותי כשאנחנו מדברים על התפקיד שהתקשורת עושה פה. זה כאילו שבשום שלב מאז פריצת המגפה הזאת, הם לא באמת נצמדים למטרה שהיא מיגור המגפה במינימום נזק, במינימום מחיר כלכלי. זה לא מעניין אותם, הם בכלל על ציר מקביל. הציר המקביל להם הוא איפה אפשר לנגח את הממשלה, איפה אפשר להוכיח שהיא טעתה, איפה אפשר להחליש את המעמד של נתניהו בציבור. אם זה אומר לחבק את בנט, נחבק את בנט. אם זה אומר לצעוק עליו למה סגור, תפתח, נעשה את זה, ואחר כך כשנפתח ויש איזה, למה פתחת, תסגור. כל דבר שהוא תגיד, הכי לא עניין. תגיד, כמה משמעות אתה נותן לתקשורת הישראלית בעניין הזה? העובדה קודם כל, לא יעזור לנו כלום. בסופו של דבר, אנחנו רוצים לחשוב שעם הרשתות החברות הצלחנו לעקוף אותם. זה עוד לא קרה. בסוף, ישראלי מתיישב על הספה שלו בשומר בערב, והוא מקבל את תמונת המצב ממה שהוא רואה ב-12, בעיקר ב-12. ושם ממש, ממש עיוות של המציאות. זאת אומרת, אתה רוצה לקבל חדשות מה מצבנו מול הזה, ואתה מקבל חדשות כמה היום הצלחנו להכניס להם. בכלל בלי שום קשר, טוב למאבק במגפה, לא טוב, למדנו לקח, לא למדנו לקח, אנחנו עצמנו, אמרנו בדיוק את ההפך רק של שום ולפני 4 ימים, לא מעניין אותם בכלל. וזה פשוט מייש, אתה אומר כאילו, איך נצא מזה בכלל? והסיקור של המחאות בסופו של דבר, שזה באמת עשי, אתמול, אתה יודע, הטרלול הזה, עשו דמויות של שושקה וזה. ראיתי. מהמספרים, לא, אבל תגיד, איך דמות עירומה של אישה, זה כבר, זה לא הטרדה מינית וזה בסדר וזה אומנות, במקרה הזה, אבל במקרים אחרים, אתה יודע, מוחקים ציור של, על הקיר בתל אביב, כי זה מה שאמרתי לך. אנחנו איבדנו את הקשר עין, אני מדבר על התקשורת, איבדה לחלוטין את הקשר עין עם המשימה שלה. זה בכלל לא מעניין. אין להם שום בעיה להגיד. כבר אין לדווח על המציאות, לא, יש לא, להשפיע, לא, להנדס תודעה. גם מה זה העניין הזה שאתם, מצד אחד אתם שואגים ומשתוללים על הממשלה, שיש פה גל שני, ומצד שני אתם דוחפים כל מוצאי שבת, אני רואה שידור חי מההפגנה הזאת. על מה אנחנו מדברים? על כמה אנשים אנחנו מדברים? וגם הלוגו המגוחך הזה, מדינה במחאה על 2,000 איש, שמוסעים בהסעות מתל אביב, מדינה במחאה, ואתם דוחפים את זה ודוחפים, די, כאילו, רואים לכם. אחר כך הם יבואו ויגידו, אמון הציבור בנו נמוך, בגלל שנתניהו מסית נגדנו, כן? לא, ובסוף אנחנו מגיעים לימים הנוראים, והתפילות וכו' וכו', ובאמת, אנשים ישאלו את עצמם, למה לי לא להיות בתפילה, כשיש כאלה מחאות? ושוב, הקראנו את הציטוטים מישיבת הממשלה. לא, ההפגנות האלה לא ייפסקו, וכשההפגנות לא נפסקות, אז כל אחד תראי, מצד אחד, אריה דרעי צודק. אם סוכן להתפלל ביחד, אסור להתפלל ביחד, בכלל לא שאלה. אבל מצד שני, את בית הכנסת הגדול סגרנו את הדלתות של בית הכנסת הגדול. 50 יותר ממנו, אנחנו מאפשרים להם להזיע ביחד אלפי אנשים, נכון? 2,000, לא נגזים עם המספרים שלהם, אבל בכל זאת. איך אפשר כאילו, אני יכול להבין גם את הכעס, את הכעס. יש לנו את הסרטון מאתמול מההפגנה? סרטון אתמול מההפגנה, תכף נראה את הדברים. ישראל לא תיסגר. אני מזכיר לי את חוצה בלגן הבצוף.
הצילום של מוטי קסטל הוא גם עובד איתנו כאן בערוץ 20, צריך להגיד. אתה רואה? אין מסכות, אין ריחוק, שרים, מתחבקים, מתנשקים. במצב נורמלי. טירוף, תקשיב, חנן, זה טירוף. אני לא מעיזה ללכת למשפחה שלי לארוחות שישי, והאנשים האלה יושבים מחובקים, אנשים זרים. זה טירוף. מה שאני אומר זה שבמצב נורמלי, התקשורת הייתה קורעת אותם. קורעת אותם. הזה. קורעת אותם. אם היה אכפת לה מהבלימה של המגפה הזאת, היא הייתה אמורה לקרוע אותם ולהוקיע אותם ולגנות אותם ולבזות אותם ולעשות להם שיימינג אחד-אחד על, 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 על ההתנהגות הזאת. ומה שאנחנו רואים זה בדיוק את ההפך המוחלט. הם אפילו לא מסכים אותם בנימה ניטרלית, הם דוחפים אותם והם מעודדים אותם. זה פשוט... לא נתפס. זה מה שאני אומר לך. ואתה יודע, וגם אתה מקבל תחושה שאין הדדיות, אף אחד לא, אתה יודע, הרי הנגיף הזה זה רק אם נדאג אחד לשני. אם כל אחד ישמור על עצמו, לא, ישמור על המשפחה שלו. הם מפצלים את המסך. בחלק השמאלי שלו הם מעודדים את האנשים האלה, ובחלק הימני שלו הם עושים נו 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 לחרדים, שרוצים להמשיך להתפלל במרחק של 10 מטר אחד מהשני בתוך המתחמים שלהם. זה פשוט צביעות ועוולה שאין לגבולות. לא, זה גם גבולות. סכנה, זה סכנה. ואמרנו ונגיד שוב, מי שלא מציג את התמונה האמיתית והמלאה של הדברים האלה, ולתקשורת יש כוח עצום במדינת ישראל, עצום, עצום, הוא פשוט, האחריות על אחרי זה המצב היא לא פחות שלו, של אותם עורכים, של אותם אנשים שלא מציגים את הדברים האלה, שלא מציגים את התמונה האמיתית, שמגנים על המוחים, מבחינתי, אחריות מלאה מלאה של אותם אנשים שיושבים במוקדי הכוח ולא מציגים לציבור את התמונה האמיתית. זה לא מזיז להם. פרופסור יהודה אדלר איתנו? שלום, פרופסור יהודה אדלר. שלום. שומע אותנו? שומע וגם שומע. אתם שומעים. פרופסור יהודה אדלר, דיקן הפקולטה למדעי הבריאות במרכז האקדמי למשפט ועסקים, ויושב ראש האיגוד הקרדיאולוגי האירופאי למחלות קרום לב. שלום. שלום וברכה. טוב, דעתך על סגר שכנראה יגיע אלינו בימים הקרובים, בסוף השבוע הקרוב? מיותר לחלוטין. וואו. אני חושב שכל ההתנהלות כאן היא, את מגירה את הגשש, ישראבלוף. כבר אתמול אמרתי בראיונות, אמרו לי מנהלי בתי החולים על סף קריסה, אף אחד לא על סף קריסה. נכון, בצפון יש תפוסה מלאה, גם בירושלים, אבל במרכז אין תפוסה מלאה. יש משרד בריאות, אני מקווה שהוא עדיין קיים. הוא צריך לעשות רגולציה, והוא צריך להעביר חולים, לשנע חולים ממקומות שיש בהם תפוסה מלאה, למקומות שאין להם. ואז התפוצץ גם במרכז, כי אתה יודע, אני בתחושה שכמעט לא מתייחסים לפריפריה. בתי החולים בפריפריה אומרים שהם במצב ממש... כבר עברו מזמן את 100%, אני מראיינת גם מנהלי בתי חולים, וזה מה שהם אומרים. אז בוקר טוב. בוקר טוב. אז מה שאת אומרת הוא נכון מ-1948. אוקיי. וזה לא פלא שבפריפריה בתי החולים במצוקה הרבה יותר גדולה מאשר במרכז. אוקיי. לא פלא. אז אולי באמת הגיע הזמן, אחרי שאנחנו קיימים לא מעט שנים, להשקיע במערכת הבריאות. הרי הסקר הזה, אני קורא לפי הנתונים, יקרון לנו לנזק כלכלי של קרוב ל-20 מיליארד שקל. קחו את ה-20 מיליארד שקל האלה, ותנו אותם למערכת הבריאות. מה דעתך? אני דואגת לבריאות של האזרחים, ואתה יודע מה? האזרחים גם לא מקפידים על ההנחיות, ולכן, אני שואלת אותך, לא הגיוני יותר לעשות סגר, לחבות את הלהבות, מה שנקרא, ואחר כך להתמודד עם השאריות, עם הגיצים שישארו? ממש, ממש לא, כי... תראי, אנחנו 9 חודשים בסאגה הזאת. כן. אין בדיקות אפידמיולוגיות, אין שרשרת הדבקה, אין עזרה כלכלית נכונה. יש הגדלת פערים, ואותם יישובים עם מצב סוציו-אקונומי יותר נמוך, שהם יותר פגיעים, הם גם לא מקבלים את העזרה שצריך. בואי אני אגיד לך משהו, אין כלום. מדינת הסטארט-אפ עשתה כלום. אנחנו באותו מצב, להגיד באולפנים לא עשו כלום, לא עשו כלום, אפשר, זה נחמד, זה בסדר. אנחנו יודעים על צעדים שנעשו, רגע, אנחנו יודעים על צעדים שנעשו, ועכשיו אתה אומר... איזה צעדים נעשו? איזה צעדים נעשו בדיוק? היו סגרים ממוקדים, היו הגבלות, יש הנחיות. כמה סגרים, תגידי, כמה סגרים ממוקדים היו פה? הרי גם זה עובד על הרמזור חודשיים. כן. עד שהרמזור אושר, הוא בוטל שעה אחר כך, ואושר רמזור לילי. כמה זמן היה הרמזור הלילי? 2 לילות. כן. חבר'ה, אתם יודעים מה זה ישראבלוף? אז מה, אתה, אז מה אתה מציע? אני מציע קודם כל להרדת מנושא הסגר, הפגיעה הכלכלית, החברתית, האנושית, כתוצאה מהסגר, תהיה קשה מאוד.
ואני לא בטוח שנוכל להתאושש ממנה. מיליון מובטלים יהיה... מעל 500 חולים קשה, לא, אתה לא חושב שזה מצדיק סגר כדי לאפס את המצב? ממש לא. ממש לא. סך הכל אנחנו בערך בין 70 ל-100 חולים יותר מהחודש שעבר. צריך להתמודד נכון. צריך לעשות סגרים מקומיים נקודתיים עד כדי שכונה. צריך לעקוב נכון לעשות שרשרת הדבקה. צריך לבדוק נכון ולעשות זריקות סרולוגיות. יש המון דברים שצריך לעשות נכון והם לא נעשים. ועובדה שאחרי שאתמול יצאתי נגד מה שפורסם לפחות, לגבי מנהלי בתי החולים, אז היום בישיבת הממשלה הוזמנו מספר מנהלי בתי חולים, ואמרו, רבותיי, לא צריך סגר. אני מציעה להמתין לשמוע את הדברים, כי אני מקבלת דיווחים שההדלפות שאנחנו מקבלים משם לא לגמרי נכונות, ויש הסתייגויות בעניין הזה. עכשיו אני רוצה להגיד לך, יש, סתם כקוריוז, הווירוס הזה הוא בכל העולם. עכשיו, אני לא חושב שהווירוס בלונדון מתקשר לווירוס בתל אביב ואומר לו, תשמע, עלו עליי ככה, תעשה ככה. נכון? לא הגיוני. כן. אבל אנחנו בני אדם, ואנחנו צריכים ללמוד גם מהעולם. כל המדינות שעשו סגרים ארוכים, הם עם התמותה הכי גדולה למיליון נפש היום בעולם. כן. הסגרים האלה זה כמו לשים פלסטר. כי הם לא טיפלו, פרופסור אדם, הם לא טיפלו. ולדכא את האוכלוסייה. ביום רביעי הקרוב, אני... יחד עם המרכז האקדמי למשפט ועסקים ברמת גן ווויינט, עושים וובינר בינלאומי בשעה 10 בבוקר, עם רופאים בכירים ביותר מגרמניה, מסרביה, מאנגליה. אני מנסה שנייה להבין ממך, אתה משווה אותנו עכשיו לאירופה. אירופה יצאה מהסגר הראשון, רק עכשיו היא מתחילה להטיל את המגבלות. איך אתה יכול להשוות אותנו לאירופה? אני חושב... מדברים על המודל השוודי, בשוודיה בגל הראשון נפטרו יותר מ-6,000 איש. כל פעם משוות לאירופה? תקשיבי, המודל השוויתי בהחלט נכשל, אבל בואו ניקח את איטליה. איטליה במרץ הייתה מובילה בעולם באחוז המתים, היה שם טרגדיה נוראית. נכון. חברים שלי התקשרו אליי בוכים. סבא וסבתא שלהם נפטרו, באמת טרגדיה נוראית. פתאום איטליה היום. אז עובדה שאפשר. מה אני רואה היום? מה אני רואה היום? מצבה מצוין. יש מאוד נדבקים כל יום. אחרי כל כך הרבה נפטרים? איטליה סגרו הכל. אבל עוד פעם, בפעם הראשונה, ההכלה שלנו בהתחלה הייתה נכונה, ולכן היינו מוכנים יותר. הסגר הראשון היה מיותר, אבל בסגר הראשון לא ידענו המון דברים, זה היה חדש הכל. היום אנחנו יודעים כמעט הכל, לא הכל, כמעט הכל. ואנחנו יודעים שהסגר הזה לא עוזר, היינו שמה. את לא מרגישה קצת די ז'וו? אני יודעת שאחרי הסגר הראשון הייתה דעיכה מאוד מאוד גדולה במספר הנדבקים, יצאנו, אפשר להגיד שפתחנו הכל, גם היה לחץ לפתוח הכל אחרי הסגר הראשון. אם אחרי הסגר השני נגיע למצב כזה, אני אברך. אז עוד פעם אני אומר לך, הסגר הראשון מוכיח. כן. תראי, יש היום בעולם 2.5 מיליון אנשים שמתים ממחלות מדבקות כל שנה. יבוא פרופסור אדלר ויגיד, רבותיי, אני סוגר את העולם לחודש. מה יהיה? כמעט לא יהיו מתים ממחלות זיהומיות. אני אהיה מלך העולם. אבל העולם יתפרק כלכלית, חברתית. המחלות המדבקות יחזרו ואולי ביתר שאת. זה בדיוק מה שקרה כאן. עכשיו, בוא נניח שאת צריכה כן להיכנס לסגר שני. כן. שאגב, שום מדינה מערבית לא נכנסה לסגר שני, כמו שאנחנו יודעים. עכשיו, את יודעת איך את יוצאת מהסגר? כל המערך של הבדיקות האפידמיולוגיות, מעקב אחרי חולים, עזרה כלכלית, משהו מסודר כאן? לא, יש לנו מה להשתפר בעניין הזה, זה אני מסכימה איתך במה. רק בזה, אני רוצה להגיד לך, אנחנו צריכים להשתפר בהרבה דברים, לסיום, ואנחנו צריכים גם ללמוד מהעולם, בגלל זה אני עושה את הוובינר הבינלאומי ביום רביעי, שאף אחד כאן לא השכיל לעשות, זה לא ביג דיל, אני לא מיוחד. טוב, אני מכירה שקבינט שמתייעצים מומחים עם כל העולם, גם במדינת ישראל, מתייעצים מומחים בכל העולם. זה מה שאני מכירה ממה שקורה בתוך... אני שמעתי על עוד מישהו שטען שהוא מתייעץ עם כל העולם, וכל העולם זורם אליו. אני חוזר ואומר, כרגע לא צריך סגר, צריך להתמודד נכון. סגר יפגע כלכלית וחברתית אנושות באוכלוסייה על מדינת ישראל, וצריך להימנע מזה עד כמה שניתן. פרופסור יהודה אדלר, תודה רבה. דיקן הפקולטה למדעי הבריאות במרכז האקדמי למשפט ועסקים. תודה. תודה לך. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. ח
חזרנו חברים, אבי גרינצייג מצטרף אלינו, מה העניינים? בסדר גמור. איך מרגש? השר ליצמן התפטר, צריך להגיד. עוד לא בקושי התאוששנו ממנו, אנחנו כעת עסוקים במתח מה יהיה עם בלפור, עם ההפגנות, כי אני שומע שהיועץ המשפטי על הכל מוכן... אל תהיה במתח. כפילות, הוא מוכן לבטל, כל דבר אחר הוא מוכן לזה, אבל ההפגנות קדושות. תסביר לי אבל ההתפטרות הזאת של השר ליצמן, אני מבינה מאיפה היא מגיעה, אבל איך זה ישפיע על כל המהלך? זה השפיע דרמטית. הוא לא צריך לשים לב, הוא לא עוזב את הקואליציה, הוא לא קורא לחברים להצטרף איתו, זה לא איזה צעד. אז מה הסיפור? המועצת גדולי התורה לא התכנסה, זה איזשהו צעד מחאה אישי. אומרים שגם ככה ברמה האישית הוא כבר שוקל בכל מקרה להתחיל לחשוב על היום שאחרי, אז יכול להיות שזה גם איזה זרז ככה. אבל בסופו של דבר זה צעד מחאה אישי ופרטי, ולא משהו שישפיע לא על יהדות התורה בכלל, ובטח לא על ש"ס. טוב, בוא נראה מה דרי כותב היום, דברים שהשר דרי כותב. מי שלא מקפיד על ההנחיות והכללים זה רצח, זו עבירת לא תעמוד על דם רעיך. אני לא זוכרת התבטאות כזאת חריפה של השר דרי. נכון, אבל צריך לזכור שההתבטאויות היותר חריפות זה של הרבנים. גם הרב קניאבסקי, גם החכם שלום כהן, הם כולם אמרו דברים הרבה הרבה יותר חריפים בסיפור הזה של הקורונה, שאתה רוצח אחרים, שאתה בכלל רודף, אמירות שאת יודעת, דרי עוד ממש עדין לעומתם. אז את יודע, הוא לא פוסק, הוא בסך הכל מביא את הדברים של הרבנים, וזה כל מילה, את יודעת, אם אתה מדביק מישהו, מספיק שהדבקת יהודי אחד והוא נפטר בגללך, זה רצח לכל דבר. כן, ודיברנו גם קודם על ההבדל הזה בין המנהיגים של הציבור החילוני-שמאלני, שאומרים, זה לא אותו דבר, לבין הציבור, המנהיגים של הציבור החרדי. יש פסוק אחד שמתייחס לזה, רק אין עירת אלוקים במקום הזה, והרגוני. מי שאין לו, אין לו בסוף עירת אלוקים עליו, אז לא אכפת לו להרוג את השני, להרוג עוד קצת זקנים, זה חריף. כן, אבל זה נכון, זה הסיפור, פשוט. טוב, השר ניסנקורן מנחה לפתוח בבדיקה אצל נציב תלונות הציבור על הפרקליטות, דוד רוזן. הוא ניבל. בעניין בפרשת אום אל-חיראן. כי הוא נבעל מהרעיון שהערבים הצטרפו לוועדת חקירה. הרי זה ברור שאם הימין היה כעת מלא הצעה להקמת ועדת בדיקה או ועדת חקירה, או לא משנה לפרקליטות, בסיפור ספציפית של אום אל-חיראן, ואנחנו יודעים הרי שזה היה מתרחב, הוועדה הזאת הייתה ממילה גולשת לעוד עיסוקים של הפרקליטות, ובודקת מיילים, ופתאום... רגע, הוא מדבר פה על בדיקה. בדיקה, בסדר, הוא היה צריך להראות מיד, ניסן כהן היה צריך קודם כל לעצור את הרעיון הזה בעיבול, להגיד, אוקיי, יש משהו, אנחנו בודקים את זה בעצמנו במשרד המשפטים, אז לא צריך שוועדה פרלמנטרית תבדוק את זה. והוא ידע שאם הייתה עולה הצעה כזאת, אז הרשימה המשותפת גם הייתה מצטרפת, וגם אם גנץ היה נשאר מחוץ למשחק, היו 61 אצבעות בשביל זה, הוא לא יכול להרשות לעצמו כזה דבר, כי משרתם הנאמן של אנשי מערכת המשפט. חנן. מה אני מפספסת בסיפור הזה? הרי בהתחלה היה ועדת חקירה של השר אוחנה, הפכו את זה לרפורמה במחש. כן. עכשיו מבקשים חקירה לאום אל-חיראן, הוא הופך את זה לבדיקה אצל נציב תלונות הציבור על הפרקליטות. זה לדעתי זה בדיוק מה שהוא אמר. תרגיל. כן? הם משחקים על זמן. ניסנקורן עובד בלטייח, זה הסיפור? הוא בכלל לא מבין, כמו, דודי אמסלם אמר לו את זה לפני, השר דודי אמסלם אמר לו את זה לפני כמה ימים, הוא פשוט לא מבין את התפקיד שלו. הוא לא מבין את התפקיד שלו, התפקיד שלך זה לא להיות השומר של הזה, זה תקלה שלך שדברים כאלה קורים תחתיך. אתה זה שצריך לדאוג שיהיה לדבר הזה פתרונות, ואני עוד פעם חוזר לתקשורת, שאמורה להציף את הדבר הזה, הרי זה הסימטריה המדהימה. רק לא לפני הרבה שנים, בדיוק אותם עיתונאים, בן כספית ואמנון אברמוביץ, שדיברו בדיוק באותן מילים בוטות כנגד היועץ המשפטי לממשלה, רק שאז קראו לו יהודה ויינשטיין, ולאיש אם הוא לא קראו אהוד אולמרט, ועכשיו, משה לדור, פרקליט המדינה, הם דיברו עליו בצורה הכי חמורה שיש, ובדיוק עכשיו הם מעגלים עיניים, אוי ואבוי איך אתם מעיזים לדבר על מנדלבליט, כשהוא... אין גבול לצביעות ולפוזיציה. כשהקימו את ועדת החקירה, אוחנה הקימו את ועדת החקירה, אחרי 70 שנה שלא התחשבו בהחלטת היועמ"ש, כן? עקפו אותו בעצם. כתבו עיתונאים בכירים, אני אגיד לך אחרי זה מי ואיפה, הפיכה שלטונית על זה שלא מקשיבים להנחיית היועמ"ש. שלום לאיציק רומבי. שלום, שלום. מה העניינים? חוקר במכון החרדי למחקר מדיניות. נכון. תן לנו נתונים על מה שקורה בחברה החרדית, כי הלכנו לאיבוד. קודם כל, הנתון הראשון שאני רוצה להתחיל איתך, זה נכון לשבוע שעבר, דברים שאני קיבלתי. 22% מהנדבקים הם בחברה החרדית, 28% הם במגזר הערבי, בחברה הערבית. 50%, שימו לב, צופים יקרים, 50% מהנדבקים הם מכלל ישראל. קודם כל, אז אנחנו רואים שבמגמה של כמות ואחוז הנדבקים החרדים ביחס לשאר האוכלוסייה, אז יש עלייה בשאר האוכלוסייה וירידה בכמות הנדבקים החרדית. בכל השבוע האחרון אנחנו רואים ירידה מאוד משמעותית בכמות הנדבקים בחברה החרדית, לעומת כמות הנדבקים באוכלוסייה הכללית.
גם באוכלוסייה הערבית יש ירידה מסוימת, קצת סטגנציה, אבל יש עלייה. עדיין כשאנחנו מסתכלים על מספר נדבקים ל-1,000 תושבים, שזה בעצם המדד שאנחנו בודקים, החולים להסתכל לדוגמה ברכסים, אנחנו מדברים על 15 חולים מאומתים, או איך שנגדיר אותם, ל-1,000 תושבים, לעומת הממוצע הכללי שמדבר על 4, פחות או יותר 4-5 תושבים, 4.2, זה מאוד משתנה בין הזמנים. אבל דבר נתון שמאוד מעניין שאנחנו רואים זה שביחס לכמות החולים הקשים והכמות המאושפזים מבין החרדים ביחס לשאר האוכלוסייה, זה כמעט זה. זאת אומרת, כמות החלק היחסי של החרדים, של המאושפזים והחולים הקשים מבין האוכלוסייה החרדית, זה על החלק היחסי שלהם באוכלוסייה. זאת אומרת, איך אתה מסביר את זה? בגלל הגילאים? בדיוק. אז אנחנו רואים את זה שבעצם, ככל שהגיל, נגיד, גיל התמותה בישראל מקורונה, הממוצע זה 81. כן. אצל החרדים הרבה מאוד נדבקים, אבל הרבה מאוד נדבקים צעירים מאוד. זאת אומרת, הרבה מאוד ילדים, הרבה מאוד בחורי ישיבה. גם כשאנחנו בודקים נתון מעניין נוסף שצריך לשים לב אליו, לא רק חולים פעילים ביחס למספר התושבים, אלא אנחנו מנסים להסתכל על כמות הבדיקות ביחס למספר התושבים, כן. ואנחנו מנסים להסתכל על אחוז החיובים מבין מסך הבדיקות. כן, היום אנחנו עומדים בכלל במשהו כמו 8% במדינת ישראל. נכון, אז לדוגמה אני אתן לכם נתון זה, בתל אביב לדוגמה יש 1.5% נבדקים ביחס לאוכלוסייה, כן. לסך גודל האוכלוסייה, בבני ברק 3.9%. זאת אומרת, בבני ברק יותר מפי 2%, אז יגיד מי שיגיד, אז יגיד מי שיגיד, אולי כי יש יותר נדבקים בבני ברק. אז נכון, אז כמובן שזה ביצה ותרנגולת. אז זה קצת משהו שבא לידי ביטוי. זאת אומרת, ברור שבמשפחה שיש בו נבדק, או מישהו שהגיע מקבוצה שיש בה נבדקים, נדבקים, אז הולכים לעשות יותר בדיקות. זאת אומרת, כמה שיש יותר אנשים שמאומתים, ככה אנחנו הולכים גם לעשות יותר בדיקות. אבל עדיין, בסופו של דבר, אנחנו מסתכלים על הנתונים האלה, שנתונים שמצביעים על הרבה מאוד דברים. יכולים להסתכל על זה, נגיד, בישיבות. אנחנו רואים ישיבות שפתאום אנחנו רואים 80 נדבקים. זאת אומרת, זה איזושהי תופעה שקורית בעצם בישיבה, לדוגמה, או במוסדות החרדיים, שיש נדבקים בגלל שרוצים להמשיך את הפעילות, בגלל שרוצים להמשיך את הלימוד בישיבות. אז מה שעושים, אומרים, בוא נשלח את כל הישיבה לבדיקה כדי לראות מי מאומת נוכל להוציא אותו, ומי שלא מומת נוכל להשיב, ולכן אנחנו יכולים לראות. מה ממשלת ישראל מפספסת עם הציבור החרדי? אני חושב שהציבור החרדי היום, יש משבר אמון, הסיפור הזה עכשיו של ליצמן, לא רוצה להיכנס לחלק הפוליטי, כל הסיפור הזה הוא בעצם משבר אמון מאוד מאוד חמור, שיש בין החברה החרדית לממסד כולו, לממשלה, בעצם לכל המערכת. אני חושב שכשאנחנו מנסים להגדיר אמון, יש לזה כל מיני הגדרות, אחת ההגדרות הכי משמעותיות היום בספרות שמדברים על אמון, זה ייחוס כוונות טובות. ואנחנו רואים בתוך החברה החרדית, שהציבור לא מאמין שיש כוונות טובות לדברים האלה. זאת אומרת, הוא חושב שיש הטעיה של נתונים, למה לא לעשות על סגר. דיברת מקודם על הסיפור הזה של, ואבי הזכיר כמה שגדולי התורה מדברים על שזה רצח להדביק אחרים. אנשים חושבים שכאילו בחברה החרדית יש איזושהי חוסר אכפת לדבר, להפך. אני חושב שבחברה החרדית מי שילך להסתובב, ילך פה עכשיו 100 מטר, ילך להסתובב בשכונות החרדיות, נראה הקפדה הרבה יותר ממה שאנחנו נראה במקומות אחרים. זה שצריך להבין, אנשים חרדיים שמוכנים לסגור בראש השנה ביום כיפור, לסגור את הבתי כנסת ולסגור את כל המערכת. כן, זה לא נתפס. זה לא נתפס. יש בעצם תחושת אחריות מאוד מאוד גדולה, לא רק כלפי עצמנו, גם כלפי הציבור. אבל כשרואים שיש את כל הדבר הזה, שרואים ש... אני לא רוצה עוד פעם לנגיד על ההפגנות, אבל כן, בתי קפה ומסעדות והופעות. אנחנו חייבים לסיים, אבל ראיתי את ההודעה של בית הכנסת הגדול בירושלים על הסגירה. זה לא נתפס, זה ראש השנה. ואז את יודעת שמטר מליד זה, את תראי שם 3,000 משתוללים כל זה. כן, טוב, חברים, איצי קרומבי, תודה רבה. חוקר במכון החרדי למחקר המדיניות. תודה רבה, עוד נמשיך לעקוב, נערך אותך כאן, אנחנו נעקוב אחרי הנתונים. שלום לארץ צדוק, הפרשן הכלכלי של ערוץ 20. ארז, שומע אותי? כן, עכשיו שומע, כן. ארז, בוא נדבר ככה על ההשלכות הכלכליות של סגר כזה. טוב, יש מספר הערכות. הערכות של האוצר נעות בין 18 ל-19 מיליארד שקלים לסגר רק של תקופת החגים. יש הערכות שמדברות על 24 מיליארד שקלים. ארגוני עצמאים, לשכת ארגוני עצמאים, מדברים על 13 מיליארד שקלים רק לשבועיים האלה. בואי נגיד שבין שבועיים לחודש הערכות נעות בין
13 עד 25 מיליארד שקלים לבין שבועיים לחודש של סגר כזה. כלומר, ואנחנו לוקחים בחשבון שהממשלה עוד תצטרך גם להעביר כסף לאזרחים, כלומר, איך מחשבים דבר כזה? מחשבים דבר כזה, גם פיצוי לאזרחים, גם הנזק לתוצר הלאומי, בעצם המשק משתתק. אין תוצר, אם אין תוצר אין הכנסות מיסים. כן. אם אין הכנסות מיסים מישהו צריך לשלם את העניין הזה. יש פה מגוון של דברים שיוצרים את את החוסר ואת העלות המשוערת הזאת. צריך לציין שכל העלויות שאמרתי עכשיו לא כוללות את כל הנושא הזה של עובדים שיצאו שוב לחל"ת ויפוטרו, ואת כל הפיצויים העתידיים שיבואו, הרי אנחנו מדברים לא רק על ברור. מה שיקרה בחודש הזה, אלא על השלכות עתידיות. השלכות העתידיות לא כלולות בחישוב העלויות האלה. כן, ברור. טוב, אני רוצה גם לדבר איתך על מה שקרה בסוף השבוע עם המטוס של ראש הממשלה, כן יטוס לבד במטוס פרטי ומטוס נוסף למשלחת, או מטוס אחד לכולם. היה הרבה פייק ניוז בתקשורת סביב העניין הזה. אתה יכול לעשות לנו קצת סדר? כן. תראי, מדובר היה על מטוס סחור של ישראל, זאת אומרת, מטוס ספרדי שהגיע לפה, יטוס עם טייסים ספרדים, אבל עם צוות של ישראל, בעצם לניו יורק, מטוס 777 לישראל, אין מטוס כזה, ומטוס פרטי שראש הממשלה יטוס בו, כי מערכת העברור של המטוס לא מאפשרת בעצם הגנה על ראש הממשלה מפני וירוס שהסתובב במטוס במשך 11-12 שעות טיסה. אני חייב להגיד לך שאני צייצתי בטוויטר וכתבתי בהתחלה, תסבירו לי למה צריך שני מטוסים ולא אחד. אני שאלתי את השאלה הזאת, היא שאלה לגיטימית. ואז הלכתי וחקרתי ודיברתי עם גורמים מקצועיים, ודיברתי עם אנשים בתחום התעופה, ועם ממש אנשים שנמצאים בסוד העניין הזה. אני הגעתי למספרים המדויקים. תקשיב, אנחנו הפסדנו פה מאות אלפי דולרים, על הקטע הזה. איך זה? בוא תסביר, בוא תעשה לי סדר. תסביר לי את העניין הזה. קודם כל, אל על הרבה יותר יקרים מישראל וממטוס פרטי. אל על, מאז ומתמיד, דפקו פה מחירים, סליחה על השפה, אבל חייבו את המדינה במחירים מפה ועד הודעה חדשה, כי אל על היו סוג של מונופול, לא ספרו, אף אחד לא ספר את ישראל ואת ארקיע. אגב, יש פה כל מיני עניינים כמו מערכות הגנה מפני טילים על מטוסים, שלפעמים יש ולפעמים אין. אז רגע, תסביר, בוא נראה את השורה התחתונה. מטוס אחד עולה לנו יותר משני מטוסים? תראה, בשורה התחתונה, צריך להבין שנייה, כדי להוציא מטוס של אל על, היה צריך עד 100 עובדים כדי להשמיש מטוס, כי אל על לא טסה. כדי שאל על תטוס עם מטוס של 777 לניו יורק, כן. צריך להשמיש מטוס כזה, צריך להוציא אותו לטיסת מבחן, צריך להכשיר את הטייסים שיעשו סימולציות, כי הם לא טסו גם חודשים, אז הם צריכים לעשות סימולציות, צריך אולי להחזיר מושבים למטוס ששימש לטיסות מטען, עבודה מטורפת, כל זה כדי לטוס במטוס של אל על שעולה למעלה ממיליון דולר, כאשר מטוס של ישראל, אני לא יכול להיכנס לכל המחירים המדויקים, יש לי אותם, אנחנו מדברים על מטוס של ישראל פלוס מטוס פרטי, חיסכון של מאות אלפי דולרים למדינה. זה פשוט מדהים. את זה הפסדנו בגלל השטויות והפופוליזם והשטחיות של התקשורת העוינת שנתפלה לנתניהו בקטע הזה. זה מדהים. וגם פחות ביטחון לראש הממשלה. ואולי זה מעל הכל. פחות ביטחון לראש הממשלה. אני לא שומע. ואני אומרת, והכי חשוב, פחות ביטחון לראש הממשלה מפני נגיף הקורונה. ואתה יודע מה, ארז? נפלנו לשיח על כמה כסף לכאן או לכאן. אני לא שומע. לא שומע. טוב, ארז, אז ניפרד ממך בינתיים ואנחנו נמשיך את השיח כאן באולפן. תודה, ארז צדוק. תודה רבה. אני אגיד את המשפט לסיום, ואנחנו תכף נצא לפרסומות. בסוף נפלנו לשיח על האם ראש הממשלה, אם זה יעלה ככה או יעלה ככה, או זה במקום להתרכז בהיסטוריה במדינה שקורית לנגד עינינו. במדינה מתוקנת, לא מקבל מטוס פרטי על כל הסכם שלום כזה, זה כזאת חוצפה. ואני חצי שעה, ואני 40 דקות בתוך השידור הזה, ועוד לא אמרתי שיש הסכם עם בחריין, שאנחנו צריכים לחגוג ולהרים כוסות לחיים על הדבר הזה. זה שוב הסימטריה שדיברתי עליה. כשהנשיא פרס נסע לנסיעות הרשמיות במטוסים פרטיים, זה בכלל היה נון אישו. ממש, כאילו אחד לאחד, ופה הם משתוללים על זה. טוב, חברים, פרסומות, מיד חוזרים.
חזרנו חברים, בואו נדבר על הסכם השלום עם בחריין וגם על מה שקורה בארצות הברית. שלום לאריאל סנדר, מומחה לענייני ארצות הברית. אריאל, שלום. שלום וברכה. אז גם נגיד, מנהל קמפיין הבחירות של דונלד טראמפ והמפלגה הרפובליקנית בישראל לבחירות 2020. אני אתכם לא שומע. אתה לא שומע אותנו עכשיו? עכשיו אני שומע. יופי. טוב, בוא נדבר ככה על מה שקורה עכשיו בארצות הברית בעקבות ההסכם הזה, ובכלל, אתה יודע, לקראת והפסגה ההיסטורית ביום שלישי הקרוב. טוב, ננסה לחדש את הקשר עם אריאל מיד. מיד ננסה לחדש את הקשר עם אריאל. ברוך ידיד, שלום. טוב. ראש הדסק לענייני ערבים של ערוץ 20. ביום שישי קיבלנו את הודעה על בחריין. למרות שהיה צפוי כבר קודם? היה צפוי כבר קודם, אבל בכל זאת, אתה רואה את המהפכה שקורית בעולם הערבי, באמת, אתה יודע, קודם כל איחוד האמירויות עכשיו בחריין, יהיו מדיניות, איזשהו ציר סוני אפשר להגיד בעניין הזה? סוני מתון, כמובן מול השיעי הקיצוני. איך זה בא לידי ביטוי בעולם הערבי? איך מתייחסים לזה? טוב, קודם כל לגבי בחריין, כבר אמרנו בשבוע שעבר פה במהדורה שזה צפוי, סימן מובהק לכך ראינו בכנס שרי החוץ הערביים בשבוע שעבר. הרשות הפלסטינית ביקשה לכנס את הכינוס הזה במצב חירום כדי לגנות את האמירויות, הבחריינים סרבו. הרשות הפלסטינית אפילו הביאה הצעה מרוככת שהיא רק מסרבת לתוכנית, גם לזה סרבו הבחריינים והפלסטינים, אפילו כולם לא נשמע, אפילו ולא במילה אחת. יתרה מזאת, אפילו הבחריינים, שהם זוכרת לפני שנה, ערכו את הכנס הכלכלי, הכנס שפתח את יוזמת המאה של טראמפ, הבחריינים ערכו את זה. הם אפילו אימו על הפלסטינים באחרונה, שאם אתם תעלו הצעה להחלטה שמגנה נרמול עם ישראל, אנחנו נעלה הצעה נגדית שתכאב לכם מאוד. ככה שהבחריינים עוטטו, והנה הם עושים את זה. ברשות הפלסטינית, אנחנו נגיד בפעם, המי יודע כמה הלם, אז נגיד הלם, כי אין משהו אחר לומר. לצד הגינויים, האימים... כל האידיאולוגיה שלהם קורסת. תחשוב, איפה הם היו לפני 20-30 שנה? בכלל, כל הרשות הפלסטינית, איפה הם היום? הם... אם מתארים את דברייך למה שנאמר ברמלה בימים האחרונים, אבל גם בחודשים האחרונים, האסטרטגיה של אבו מאזן, המכונה האינטיפאדה המדינית, או המדיניות שלו, המכונה מדיניות ההמתנה, קרסה לחלוטין. הרי הוא ממתין מאז שטראמפ בערך עלה לשלטון, הוא המתין כמעט 3.5 שנים, והוא רק סופג הפסדים, שימו לב, כרגע הוא מסובך עם הליגה הערבית. גורמים ברשות הפלסטינית, גורמים באש"ף, קוראים לפלסטינים לא פחות ולא יותר לעזוב את הליגה הערבית שדקרה אותנו בגבינו. וואו. הנה נביל שעת, יועצו המדיני של אבו מאזן אומר, לא ניסוג מהליגה הערבית, למרות שיש לנו בטן מלאה עליהם, אבל בחמאס, בג'אד האסלאמי, בעוד פלגים, לעזוב את הליגה הערבית. זאת אומרת, אומרים ברמלה לאבו מאזן, עם מי עוד לא הסתבכת? עזוב את האמריקאים, עזוב חלק מהאירופאים, עזוב המצרים והאמירויות, גם עם הליגה הערבית. הרשות הפלסטינית או הפתח, אם נאמר, יחד עם שאר הפלגים, הודיעו לפני שעה קלה על הקמת המפקדה המאוחדת, זה משהו שהיה באינטיפאדה הראשונה, למאבק עממי. הנה ב-15 לחודש, יום חתימת ההסכם, יום, זה הפעם לא יום הזעם, זה יום הסירוב. יום שישי הקרוב יום אבל, אתגלים שחורים, ב-17 לחודש יום סבר ושטילה, גם הוא הופך ליום זעם פלסטיני, כן. ומי שמחפש עוד סיבות, אז יש למחביר. תגיד, יכול להיות שאחרי ההתבטאות של סוהר ערפאת, אבו מאזן קצת הוריד פרופיל או שדמיינתי? ההתבטאות של סוהר ערפאת חשפה למעשה איום שהגיע מסעודיה, ממצרים ומהאמירויות, ולכן אבו מאזן הוציא הודעה נשיאותית בשבוע שעבר, שאוסרת לשרוף את הדגלים של האמירויות, לקרוא את התמונות של השליטים, אבל זה כבר קרה קודם לכם בהר הבית. אתמול בעזה שרפו דגלים ותמונות אבל של... אבל מה גורם לאבו מאזן להגיד את הדברים הללו? האיום חמור מאוד שהגיע אליו, גם דרך אותה ועדה שבאה לפה, לתווך בין ישראל לחמאס, הוועדה המצרית, גם היא השמיעה לאבו מאזן אי אלו איומים, הוא גם קיבל מסר סעודי, דיברנו על זה בפגישות הקודמות, יתרה מכך, ראש הממשלה שלו כבר בא במסרים הרבה יותר רכים, אבל אבו מאזן בעצמו מוציא הודעה, אסור לנו לפגוע בסמלי שלטון ערביים. הוא עושה את זה בזמן שהבחריינים מאיימים עליו, אל תעלה בליגה הערבית הצעות, כי אנחנו כנראה הולכים להסכם נוסף. טוב, סעודיה, אנחנו נראה... סעודיה, תראו, אם בחריין חותמת על הסכם, יש מקום להעריך שהסעודים עודדו, נתנו את פרקת הדרך. באחד המקומות קראתי, אתם יודעים, גודלה של בחריין הוא לא ממש יותר גדול משדה התעופה פאהד בסעודיה. כן. בחריין, זה המונח בערבית שני ימים, ים ועוד ים,
בחריין קשורה בגשר פהד לסעודיה, כאשר בחריין קמה להעצמאות שלה ב-71, סעודיה ואיראן של אז עוד דיברו מי שולט במפרץ ואיך מחלקים, כך שבחריין היא לחלוטין שלוחה, גרורה, סעודית, שעושה את הדבר הזה. זה מדהים מה שאתה אומר פה. זה מדהים, זאת אומרת, אין מצב בכלל שסעודיה לא בתוך המשחק בעניין הזה. סעודיה פתחה את המרחב האווירי נכון, בין ישראל נכון, לאמירויות. נכון. בזמן שהפלסטינים אומרים לסעודים, אנחנו נאחזים ביוזמה הערבית, שהיא היוזמה הסעודית. ברמאללה אמרו לנו שבוע שעבר. ועוד מעט מרוקו. ברוך. אני חושב שאומן, אני חושב שהמדינות הקטנות... לא, טיסה ישירה למרוקו, כבר הוכרז. מדברים על זה, מכחישים את זה, אני מניח שיש דברים בגו. חלום של טיסה ישירה למרוקו, אנחנו חייבים לעבוד... דקה, נעבור לאריאל סנדר, כי הוא מחכה לנו. אריאל סנדר, שלום. שומע אותנו עכשיו? אני יכול לנסות לשמוע אותך ולנסות לענות דוח על כל מה שאני רוצה להגיד, על כל מה שאמרו עד עכשיו. אבל בסדר, קדימה, בוא ננסה, אריאל, בוא קדימה, ננסה קדימה, להתגבר על הפסגה, בוא נדבר על הפסגה ביום שלישי בוושינגטון, על ההשלכות שלה ואיך בכלל זה נתפס בציבור האמריקני. אז אני אנסה לקרוא את השפתיים שלה, שזה גם אחת המומחיות שלי, ואני אגיד ככה, הנסיעה של ראש הממשלה ביחד עם החיבור עם ארצות הברית בעצם מקרבת לשתי אסטרטגיות, גם של הממשלה שלנו וגם של הממשל של הנשיא הנוכחי ובעזרת השם גם הנבחר בשלישי בנובמבר לאותה אסטרטגיה, כאשר החשיבה של דונלד טראמפ היא לשנות הפרדיגמה שהיינו כלואים בה מאז ימי אוסלו, שבעצם על כל דבר, על כל מהלך מדיני צריך להיות איזשהו תשלום ישראלי כלשהו, ודונלד טראמפ הופך את המשוואה הזאת ומכניס את מדינת ישראל ביחד איתו לתהליך אחר שבו אפשר לנהל מערכות יחסים בין מדינות, בין מדינת ישראל לבין השכנים הערביים במפרץ הפרסי, שבה אפשר לעשות שלום ולא לשלם את הדברים כפי שהיינו רגילים עד היום. כן. טוב, אריאל, האמת שאנחנו ממש נגמרנו הזמן ואנחנו לא מצליחים לשמוע כל כך טוב, אז אנחנו נודה לך בשלב הזה, תודה רבה. כן, חברים, אנחנו לקראת סיום. הסיפור זה כמו שיש הברית הצפון-אטלנטית, נראה כן. כמו שאנחנו מכירים. Mm-hmm. היוזמה זה לעשות את הברית הדרומית. זה אמרו לי, מי האוקיינוס השקט ועד האוקיינוס ההודי? זה אמרו את מרוקו, זה אמרו את מצרים, סודן, ישראל, סעודיה, ייחוד אמירויות. כל האזור היותר מתון ושצריך להתמודד עם טרור, היה את זה ברית צבאית. לכן כשאת שומעת כל מיני צעקות על מטוסים, צריך לשתוק. יש לנו עניין שיהיה בייחוד אמירויות שיהיה להם מטוסים כאלה. צריך להסתכל על המהות. כן, הרעיון הוא, אנחנו בדרך לברית צבאית. ולא על מה יוכלו במטוס, או כמה מטוסים, או... כמה שזה נשמע מופרך, אנחנו בדרך לברית צבאית אזורית. זה היעד, זה המטרה של טראמפ, זה המטרה של כל המדינות האלה. אף אחד לא בא רק בשביל ללחוץ ידיים בוושינגטון. שאני לא... חנן, אתה רוצה להתייחס לעניין הזה? לא, אני פשוט מתבאס פעם נוספת, וכולנו צריכים להתבאס. מהתגובה של התקשורת שהיא חמוצה מאוד לעניין. ויאיר גולן שכותב, יש לנו ראש ממשלה פחדן, הוא בורח לארצות הברית כי הוא פוחד מקורונה וכו' וכו'. הסכם שלום! כן. השמאל הישראלי איבד את זה לגמרי. חנן המיור, רבי גרינצייק, תודה רבה. ברוך ידיד, תודה גם לך. אנחנו סיימנו להיום, נהיה כאן גם מחר בשעה 4 בזמן כנסת. אחרינו מבזק החדשות, ולאחר מכן העימות, יישארו עמנו, ותודה שצפיתם.